יוסיף לקח של אחד קדמון לפני יותר 400 שנה על הכיוון של המגילה בכללותה. והוא מסכם את זה שכל תיבה ותיבה שנכתבה במגילה הזאת לא נכתבה לבד לפרסם היות הדברים מאיתו. כלומר, האדם שקורא את המגילה יכול לחשוב שזה סיפור שנועד לתת ידיעות מן העבר, כל תהליך התרחשות, בקיצור, אירוע היסטורי עם הלקחים הגלויים שכתובים. אבל לא. המגילה, כמו כל כתבי הקודש, כל מילה מכוונת, וכאן המטרה להראות את עומק הדברים. והוא צריכו לכתוב כל המעשה ובראש להודיע כי אחשוורוש זה לא היה מתפתה אחרי אהבת נשים, וסיפר עניין ושתי שימי אותה בדנו של נבוכדנצר בתכלית היופי ואהבתו אותה אהבה מופלגת. לא הספיקה אהבה מופלגת לקלקל השורה הנהגתו אפילו לצילה מן המוות. ובכן, טבע האדם שהאהבה משנה לו את כיווני החשיבה, ואחרי שאחשוורוש היה אוהב את אסתר, אז יכלנו לחשוב שהדברים יפעלו בצורה כזאת. ולעומת זאת, לפני כן, כשאחשוורוש היה אוהב את ושתי, יכלנו לחשוב שהדברים יפעלו בכיוון אחר. ובכן, יש כאן שילוב של כמה גורמים כבדים. גם האינטרס המדיני, זכותו של אחשוורוש לכיסא המלכות, נגזרה מהיותו בעלה של ושתי, כלומר ביתו של המלך הקודם, אינטרס מדיני. גם האישה הכי יפה בעולם היא הייתה, מה שחזל אמרו במסכת מגילה, וגם אהב אותה מאוד. אבל כשמישהו צריך לרדת מהבמה, המדרגות הנאות מתחילות לנסוע, וזהו, לא יצור לו כלום. זהו, לא יצור שום דבר. בראש השנה גוזרים הכל מה יהיה. וכשמישהו צריך לרדת, הוא יורד. משפיל גאים. כשמישהו צריך לעלות, הוא עולה. מקביא השפרים. ואין מלכות נוגעת בחברתה, אמרו חזל, קיבלו נימה. והנה הגיע הזמן שבשתי תרד מהמפה. תרד תלק מהזירה. ותראו איך זה קורה. אילו שאלנו אחד מן הפרשנים, לא שבוע לפני כן, שעה לפני כן, לפני כתוב ליבו ביין, נו, מה אתה אומר עם ושתי? מה זה? מה אני אומר? היא מובילה את המדינה, מה זה? אחשוורוש זה טיפש. עושה מה שהיא רוצה. היא אישה חזקה, חכמה, יפה, בת מלך, אם זה, זה דברים. אתה חושב שיכול להיות איזה משבר בין, בין ושתי לחשוורוש? זה בטון, מה זה? לא דבר לא אחר. יותר מזה, גם אחרי התקרית שקרתה, ישאלינו מה היה, תעזוב, יוצאו כבר איזה פשרה, כמו בפוליטיקה, ימצאו איזה הסדר, יפרסמו התנצלות, וזה, יסגרו עניינים. מה, אז קרה, אמרה מילה, עשרה, נו, קרוב שכסוכים, ובני זוג, גם בני זוג מלכותי, זה ימשיך הלאה, כלום לא קרה, כבר היה להם הרבה שכסוכים בעבר, הסתדרו. נו. והצעת השם היא תקום. הצעת השם היא תקום, לעשות דברים אחרת.
ואת כל מה שמסופר, ושמה התורה מספרת לנו כאן, מה היה שהוא פשתי, עשתה בשתי ככה, הוא אמר ככה, עשתה קרמה. זה בא ללמד כאן. לא הספיקה האהבה המופלגת ההיא לקלקל השורה, והנהגתו אפילו לצל מן המוות. אם הבורא ברח גזר שהיא צריכה להסתלק ולמות, לרדת מהבמה, להשאיר את השטח נקי, לא סתם גירושין, יכל לסכסוך והוא גרש אותה. אי אפשר, זה יבט מלך, זה לא... תהיה אופוזיציה, תהיה חוגים, תגוששו, אתם יודעים. אחד שיורד מהשלטון תמיד חותר לחזור אליו. הפועל לא נרגע. הלאה, נגמר. נורדת. ונגזר, ונבוא איזה בחורה אנונימית, אלמונית. בחורה הזאת אפילו לא מילה מותימה, היא הייתה אישה מאוד מבוגרת. ולא סתם, הדסה היא רק רוקת הייתה, שתעבור איזו אישה זקנה, יהודיה, לא יפה, להיות המלכה של כל העולם, של כל האימפריה, זה אפילו באדם הוזה לא יכול להגיד כאן לדברים. לא שזה מחוץ להסתברות, זה פשוט לא יכול להיות. מלך מתחתן עם בת מלך, לא פרס, מלך אנגליה, מלך סין, במקרה הגרוע ביותר. מלך שעושים לו תסוגת אופנה, מביאים לו מאות ואלפי בחורות מכל העולם. עשר מלאכה, אבל זה פשוט. או זה לא להגיד כאלה דברים, שימצאו יהודיה זקנה, לא יפה. מצבור שכל החסרונות שיכול להיות. זה קוראים לזה מקדמים שלילים. מי יכול לחשוב דוק? לא. אבל אם הקדוש ברוך הוא גזר, זה יהיה. אליוס. מקביע שפלים. מהשפוט ירים אביון. הקדוש ברוך הוא יכול לקחת אביון, ולא סתם אביון. יש אביון, אבל ככה עדיין. נכון, אין לו הרבה כסף, אבל הוא בחש, יש לו תוארים, יש לו חברים, יש לו משפחה, יש לו פיגורה, יש לו פעה. נכון, אין לו כסף, אבל... לא, מהשפוט. הקדוש ברוך הוא ייקח גם אביון, וגם הוא בשפה יושב. הוא יכול להרים אותו למעלה. הנה, סתם. סתם. גם אביון, גם מהשפוט, ותראו. ביום אחד, הממלכה... מתעוררת לסנסציה, תמחו איזה אישה, לא יודעים מאיפה היא, איזה עם, סודי, לא מסכימה לגלות, אין מגדת. אז מאיזה עמת, אני לא יודע, תאספו אותי מרחוב, הרי לא, היא לא תגיד, אז תם, אני לא רוצה להגיד, היא לא אמרה שמרדכי היה מעולה. אז היא מילה תופס, לא, כבר ש... היא באה שם אצל צריץ אנשים, בית המלך ברעיונות, עם מילה תופס. מה כתבה? עם, עם, כותבים להגיד איזה עם, מה היא כתבה? לא יודע, תספו אותי מרחוב. היא תומה בגיל קטן, כזה זרקו אותה, יש כאלה מסכנים, זרקים אותם, אולי אמא של המתה, אמא של המת, היא לא יודעת, היא מגיל אפס מתגלגלת מכל מיני בתים, בכלל מקרה סוציאלי. מעבר להכל, את ועדה, הסינון הראשונה, תנאי הספר ראשונים, צריכים לזרוק אותה. זה ילדות קשה, בחורה ארוסה, רגילה ככה מבית היתומים, ברחוב, הומלסית, לדעת עם שלה, מולדת שלה, משפחה שלה, מי לוקח כזאת? אף אחד. אני בטוח, תיקחו כאן את האיש הכי פשוט. ותקחו את הבן אדם הכי לא הולך לו בשידוכי. תגידו לו, יש אחד לא יודע מי, מה היא, חולה, בריאה, המזרה, יהודיה, לא יודע כלום. מה פתאום, מה אני כאן? זה בלתי אפשרי, זה, אם הייתי מציע לזה בחור כזה בחורה, הוא היה נעלב בצדק ושונא אותי כל החיים. מה אני בא להציע לו אחת כזאת, מה הרחוב, אספו אותה, מה זה, מה... מה אני אגיד לו, מי אתה רוצה? לא, אבל מה זה, אני כבר ככה.
ותראו, זה מה שהמגילה אמרה, וכל מילה. אם הקדוש הוא גזר, מהשפוט הזה הוא יהיה מלך. לא צריכים ללכת רחוק. לפני לא, 10 שנים, 6 שנים. מישהו היה אומר שאריק שרון יהרוס ממשלה. הוא היה לא נורמלי. לא שייך, פסלו אותו, ועדה פסלה אותו, לא שייך בכלל. עושה ביטחון הוא פסול להיות. ומישהו היה אומר יותר מזה, שאריק שרון יהיה החביב של התקשורת, קורא לו האתרוג. נו, מי שיאמר, ואלה, מי שאחד השתגע בכל התקשורת, נו. אבל יום אחד הקדוש ברוך הוא העלה אותו, ויום אחד אמר, עכשיו תרד מה במה. זהו. תסתכלו מסביב, תראו את הכל. המגילה באה לפתוח לאנשים את העיניים. תראו, הכל זה סבב איתו. היו אנשים בליכוד, קראו להם הנסיכים. נסיך זה אחד שרוצה להיות מלך. אני לא יודע כמה אתם מתמצאים בפוליטיקה, תלכו לבדוק מה קרה לכל הנסיכים. נהיו כל הנסיכים היו. כלום. למטה, נגמר. נתיך לא נהיה מלך, הוא לא סגן מלך. מי שהיה מאמין. הבן אדם רצה להיות, הוא הוכשיק את עצמו מי יודע מה. לא סתם, הוא הלך בבחורות אישיות, הוא עמד בראש ממשלה. והוא היה נסיך גדול, היה מנהל את החברה הממשלתית לבן דקה. שם זה הכל תפקיד שבחור ב-30, 25, לא? לא. אם מישהו היה אומר, לא לפני הרבה, לפני חודשיים, אולמרט יהיה מאוד עושה משלה, אבל אדם בקושי נכנס לכנסת, בקושי מקום 37, אף אחד לא חשב שהוא כנס לפעם. הסנוע הכי גדול. בכל המדינה כותבים משלים, אבל אדם הכי מתאים להיות רוצה משלה. איך, מה קרה? כלום, אתם רואים, לא אהבה ולא שנאה, כלום. תראה, אבל כולם אוהבים אותו, אז מה? אבל כולם שונאים אותו, אז מה? הצד השם יתקום. כולם אוהבים את ושתי, לא עזר לה כלום. כולם אוהבים אותה, והמלך אין מה לדבר. ראש השנה נכתב שהיא יורדת, היא יורדת. היהודים כולם שונאים אותה. עם נמאס, נבזה. סקינות, מי מסתכל עליהם? אנונימיות, מה, היא תגיע, לא שייך בכלל, ושקדוש ברוך הוא גזר שאסתר תהיה, והיא לא רצתה, בכוח לקחו אותה, ותילקח. פעם ראשונה עשו מודעות, מי רוצה לעבור? הוא, התורים, מכל התורים האלה המלך לא מצא אף אחד. עשו מכרז שני, אבל הפעם חיפוש מבית לבית. תפסו אותה והיא לא משתפת פעולה, היא לא מבקשת כלום, צביטה, לא משתפת פעולה, מה את צריכה, פשמים כאלה, תאמרו כלום, לא יודע, כלום, לא מבקש, מה שנותנים לו ככה, אין לה ברירה, היא במעצר, תפסו אותה. נו, אז אחת כזו שעוד לא משתפת פעולה, וגם בוגרת, וגם יהודיה, וגם מי יודע מה. היא יכולה להיות מלכה של כל האימפריה הגדולה. אבל אם חוכמתו יתברך גזרה, זה מה שיהיה. זה מה שאנחנו צריכים לגונן על אותה. ומתי שבן אדם מסתכל בזה, הוא יהיה שלב בחיים. הוא לא יקנה באף אחד. זה רצון השם, מה נעשה? הוא רוצה, הוא קובע. הוא לא מתוסכל ולא מוחזב. לא רצון השם. הוא מוביל את הדברים. מעבר לשאלה אם זה טוב או לא טוב, זה כבר אמונה.
תדעו לכם. זה שבאדם יחשוב שאני לא ראש ממשלה ולא נשיא ולא מיליונר ולא רוצה את כל הדברים שמאוד מאוד הייתי חוסק ומאוד מאוד הייתי רוצה, שזה לטובתי, זה נקודת אמונה, זה אי אפשר להוכיח. זה צריך לבוא, כמו שראינו בחובת עלות ועריכות, אם באדם ישתכנע שהקדוש הוא באמת אוהב אותו. אבל זה לא ניתן להוכחה. אבל את מה שאמרתי מקודם זה ניתן להוכחה, אני רק מראה לכם בכמה משפטים, אני יכול עד הלילה להאריך לכם. מהאדם הראשון, כבר מכל פרטי ההיסטוריה שידועים לנו, כי רוב ההיסטוריה היא משוקרת, היא בולפת. לכן ההוכחות הן לנכונות. כי כל ההיסטוריה משוכתבת על ידי גורמים אינטרסנטיים. אינטרסנטיים לחלוטין. אלה שכתבו את ההיסטוריה הם אנשים אינטרסנטיים, לא כתבו אותם אנכים מהחלל, ממאדים. אפילו עיתון של היום, שכביכול חופש וקדמה, זה הכל שקרים. תלוי בצד של העיתונאי, של העורך, של הכל. את מי שהוא רוצה הוא ייפה, את מי ש... לכן אין לנו מקורות לידיעת האמת. אחת השאלות הקשות שואלים, אם עם ישראל עצה מצרים, למה זה לא כתוב באף ספר היסטוריה של הזמן העתיק? וזאת שאלה מאוד טיפשית. מאוד מאוד טיפשית. כי כל היסטוריה משוכתבת לטובת כותביה. אף ספר מהיסטוריה מצרית לא יכתוב שעם קטן של עבדים מרד עלינו ושם עלינו פס והפיל אותנו לקרשים ולים. גם בהיסטוריה של היום לא כותבים את זה. לא כותבים את זה. לא רק ברוסיה, גם לא באמריקה. את הכישלונות מטאטאים מתחת לשטיח. אלא אם כן גם גורם אישי או פוליטי שמעוניין לקבור את היה קודם מלפני 5 שנים או 500 שנה, ואז הוא משכתב, ואז כביכול מגלים דברים שגם הם לברכת לא נכונים. לכם זה בדוק. בדוק. ודאי שעם אחר לא יכתוב את זה. לא יודע איזה עמים היו אז בכלל. בוא נגיד בבלים, אני יודע מי. או יוונים. ואם יכתבו עובדות, יתנו להם פרשנות. בהיסטוריה היוונית כתוב, ספרי היסטוריה שיוונים, שהמצרים גירשו את היהודים ממצרים כי היו מצורעים, והם היו סכנה לשלום הציבור, שידביקו את המצרים במחלות, ושזה גירשו אותם. וזה שאלה זה. למה צריך ללכת רחוק? באף דוקומנט, מדינה מסודרת, מסודרת מאוד, לא אחרי 4,000 שנה, אחרי חודש, אף דוקומנט בכלל לא כתוב שהייתה שואה. לכם מושג. לכן למכחישי השואה יש קייס טוב. אין. 10 מיליון מסמכים נסרקו. בכל גרמניה, 10 מיליונים. זה לא שאתה באחרי 4,000 שנה חפש שהכל מחוק. הכל 10 מיליונים, לא כתוב. נו. לפי אותה תזה, אז לא הייתה באמת שואה. מי שמכחיש את יציאת מצרים, ומתן תורה, ומלחמת קנען, מחמת העובדה שאין מסמכים, הוא חייב להיות בראש מכחישי השואה. כי אם אומנם המסמכים קובעים את מה שהיה, ואם הגויים לא כתבו את זה, סימן שלא היה, הוא צריך להיות בראש מכחישי השואה. לדעתי מערכת החינוך של מדינת ישראל, אילו הייתה נאמנת לשיטתה, הייתה צריכה להכחיש את השואה. מאותו סיבה, כמו שמכחישה את יציאת מצרים ואת עשרת המקורות ואת הכיבוש הזה, כי מה, יש רק מסמכים של יהודים. תנ"ך זה מסמך יהודי, הוא לא אובייקטיבי, הגויים לא כתבו על זה. אז גם הם לא כתבו על זה, מה ההבדל? אבל מסתובבים היום עוד מאות אלפים עם מספרים על היד שהיו בשואה. הם בעלי עניין, הם רצו פיצויים. ככה אומרים מכחישי השואה. המדינה רצתה כסף וקיבלה הרבה הרבה. האנשים רצו וקיבלו הרבה פיצויים. נו, למה לזה אתם מתאימים? מה אנחנו יודעים? היינו שם. אנחנו היינו בשואה. אנחנו ראינו את זה. נו רגע, אנחנו במצרים.
כלומר אנחנו בהר סיני וראינו את זה. לכן בקטעים שאתה יכול, לכן אני מספר לכם סיפורים לפני שבוע וחודש, אני לא אספר לכם לפני 5 שנים או 50 שנה, אתם לא זוכרים ואתם לא יודעים, ואנחנו רוצים להסתמך על ניירות ומסמכים שהם לא נכונים. לא נכונים, בדוק. אז תראה את הדברים בעליל. זה שזה טוב לך זה נקודה של אמונה, זה לא יוכל להיות מוכח אף פעם. אבל זה שהעולם לא מתנהל בצורה לוגית, הסתברותית, זה רואים בעיניים. כשדבר צריך להתרחש, הוא יתרחש. אחש. זה אומר כאן. ולא זו בלבד, איך דברים מתרחשים? ונוצרים מצבים שהם כבר השיא של האבסורד. מילא, אם הייתה קמה איזו אישה מתחרה לבשתי, אחת שאוהבת את המלך, אחת קבוצה, עדה פוליטית, מאבקי כוח, או מאבקי אהבה ובגידות, ומי שיודע מה, הייתי מבין את זה, כך דרכו של עולם. החזק מפריד את החלש, יש אינטריגות, יש גירושין, יש רציחות, יש הכל. אבל כאן זה בדיוק הפוך. המלכה אהבה את המלך. המלך אהב את המלכה. לא היו אינטריגות. לא היה בעל עניין לסלק אותה. היחיד שהיה לו עניין לסלק את ושתי זה רק הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא צריך להשתיל שם איש שלו, את אסתר. הוא היה בעניין היחיד בסילוק. חוץ מזה נף אחד גורם. לא הייתה אישה, נגיד אם הייתה איזה אישה מהצד, איזה מעבת, איזה מה, הנה היא הלכה אחרי שבוע, חודש, נגיד חצי שנה, הביאה, לא, אין אף אחד, אתם רואים, מחפשים בכל העולם. זאת אומרת, לא הייתה לאחר שבוחש אפילו אהבה מינה על אישה אחרת. אבל לא היו מועדות. זאת אומרת, אין כאן סיבה של איזה אישה חתרנית. אין איזה גורם פוליטי. דעו לכם, בעולם העתיק, וגם אצל שלמה זה היה, הניסויים הביאו מנוף פוליטי. המלך של זה התחתן עם המלכה היא, ועשו ביחד חיבור. זאת הסיבה שמסופר ומבואר ששלמה התחתן עם 1,000 נשים. מכל קבוצה, מכל תת קבוצה, מכל שבט הוא לקח אישה, וככה הוא רצה להניק את כל העולם. בסוף העולם. קשרים מה שנקרא. כאן לא הייתה קבוצה כזאת, אתם רואים? לא הביאו איזה בחורה מאנגליה, מגרמניה, מאיפה, ממצרים. עובדה, חפשים. אז קרה מה שקרה, קורית תאונת עבודה, זה השיקור, לא, משתדרים, מתפייסים. למי זה לא קורה? לא, אחרי למעשה. אבל כאן קורה משהו אחר. פתאום איזה אמן אחד מתחיל לדבר. זה העניין. כלומר עלינו לבדוק הנסיבות. המלך חייב להעמיד אותה לדין. הוא חייב, אין לו ברירה. היא ביזתה אותו לפני כולם, קוראים לזה הפרת פקודה. היום אנחנו עוסקים הרבה עם הפרת פקודה. כאן הייתה הפרת פקודה ברמה הבוטה ביותר. ותדעו לכם כלל, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. כל אחד יכול למחול על כבודו. גם כהן, גם רב, גם אבא, גם אמא, כולם. חוץ ממלך. כי הכבוד הוא לא שלו. הוא של המדינה. אילו היה יכול היה חשברוש מוכל לה, סוגרים את המריבה המשפחתית בבית וזהו. מעכשיו הוא יעשה כבר תענית, לא ישתה יותר וויסקי ולא כלום.
לא יקר. הוא לא יכול. והוא מנסה מה שנקרא איך יורדים מהעץ. איך יורדים? הוא קרא קודם ליהודים. הוא רצה לעשות בדין של יהודים. קרא סופה בגמרא, מסכת מגילה. הוא קרא ליהודים, קרא למרדכי, אמר, תשמע, בוא תרכיב בדין, אני אמנה אותך אדהוק. הוא היה שר, מרדכי היה שר שם. ואתם תדונו מה שצריך. לפי האמת, לא, לא, בלי מסופה, לפי האמת. מרדכי צריך לשבור כזה. אם אני אגיד לו להרוג אותה, אחר כך שהוא יירגע, הוא יבין שהוא יבד אישה, הוא ירוג את כל היהודים, יגיד היהודים, עשו סכסוך. היהודים עשו סכסוך, זה רעים, אכזרים. למה אמרו להרוג אישה, מסכנה, מה? הייתה חולה, התברר שהייתה לה צרעת ואותו יום, ולך לבוא, אז מה, אז צריך להרוג אותה? אם אני אגיד לו, תשמע, תבין אותה, מסכנה, הכבוד שלי לא אכפת לכם בכלל. הכבוד שלי הורג אותי גם. הלך אמר לו, תשמע, כבוד המלך, מיום שאנחנו גלינו מארץ ישראל, הלך לנו השכל. היינו באדמה שלנו, ישבנו על האדמה, היינו עם עם גאווה, עם תרבות. היינו, עכשיו אנחנו, אין לנו יישוב הדעת, מה נעשה? ואדם שנודד, עם שנודד, צבו. לא, לא, לא מתאים לנו. נכון, היינו פעם עם חכם, שהיינו בארץ ישראל. גם אנחנו עם זרוק. זה החוכמה, תדעו לכם. לא, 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 לא להידחף. כתוב במשלה, מושך באוזני כלב עובר, מתאפר, עבר על ריב לא לא. אם שני אנשים רבים, ואחד בא בו, נעשה לך שלום, אני זה, אני, דבר זה, הוא כמו, שבאדם רואה כלב, מושך לו באוזניים. הכלב ינצח אותו. מה אתה צריך כאן? תור את הבעיות לבד. דבר, נחיב לו, לא, לא, יש לך שכה. אוכל אמר, אני יכול לצאת רק נפסד מזה. איך שהיא לא יצא, אני יצא מופסד. צריך כאוס קטן, לא יודע, לא יכול, לא מתאים. טוב, לא הייתה ברירה, היובר המלך לשבעה אנשים, שבעה מה שנקרא הקבינט, הקרוב אליו, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. תבינו, ממשלה ששולט על כל העולם זה לא כמו היום, אין דבר כזה, אין לה 10 שרים ולא 18. נגיד אפילו בארצות הברית, כל מדינה יש לה ממשלה. כל מדינה יש לה ממשלה. יש לה בית הנבחרים. גבוה, מעל גבוה. כאן הוא לוקח את הקבינט. מכל ה-127 המדינות, תבינו, מיליונים, מיליונים. ואלפים ורבבות ומאות אלפים. שרים, אלה שבאו למשתה, אתם זוכרים, היה משתה חודשים חודשים רק לשרים, מכל העולם. עכשיו הוא לוקח, תבינו את אחי, שיבה, רואה פני המלך, אלה שיש להם זכות להיכנס למלך. כל השרים וראשי ממשלות של גרוזיה, של ארמניה, של פולניה, של אני לא יודע, פינלנד, הם לא רואו פה את החשבירוש אפילו. לא רואו אותו. זהו, זה אפשר. למה הוא עושה את זה? כן, בקליקה של יד רוחצת יד. זה קליקה. זה, הם כל הזמן עסוקים רק בלגבות אחד את השני. אז זה הצמרת שלטונית בכל מקום. אחד מגבה את השני. מור לי ושמור לך. כדעת מה לעשות במלכה ושתי. מה הוא התכוון לעשות, אומר הגרא? שהם יסגרו את התיק.
כל היום מעבירים עכשיו תלונות נגד הממלא מקום ראש הממשלה. מישהו חושב שמישהו, שיועץ המשפטי יטפל בתיק בצורה הגינה, מבקר המדינה, מישהו ילך עכשיו, פתאום עכשיו, אם פותחים במשפט, צריכים להשעות אותו. מי שעשה את זה? זה צויות. אני לא יועץ משפטי ולא נשים את המשפט העליון. כי הוא מחליט מחר שמלא מקום ראש הממשלה, הוא באמת היה עבירה פעילית, או לכאורה משפט. כל מתרסק כאן. מה אתם חושבים שהוא באמת בדק לפי האמת? מה פתאום? קוראים לזה מבחן בוזגלו. אם זה האיש אחר הוא, לא חושבים את האמת. המערכות מגבות זו על זו. הפרקליטות על בית משפט, הפרקליטות, הממשלה עליהם, הם עליהם, זה הכל. זה קליקות שלטוניות, אוליגרכיה. את הצדק, אם כבר עושים רק עם האיש הקטן, עם בוזגלו. עליו מראה השלטון את עוצמתו. עליו. תמיד יש קבוצה שעליהם הם שק חבטות, עליהם השלטון מראה אותו. למעלה לא. אחשוורוש קורא לכמה, הוא יודע שסגרו את התיק. הוא לא יכול לדון אותה בעצמו, מלך רשאי לדון כל אחד. ככה היה בחוקים של פרס. חוץ ממי שנוגע לו. תבינו, אפילו במלאכה מלוכנית, מונרכיה, היה חוק שהמלך את אשתו לא יכול לדון, כי הוא נוגע בדבר ואת הקרובים אליו. לכן הוא קרא להם אומר הגרא. פירוש משום אחי לא שפט אותה בעצמו, אלא יודעי דת ודין היו שופטים. למה? כי הוא נוגע בדבר. כאן במדינת ישראל, בן אדם שהוא נשיא בית משפט העליון יכול לדון בירור על פסק דין של אשתו. אפילו לדרגה של חשבירוש לא הגענו. זה דבר כזה בעולם. אישה היא שופטת, מגישים ירור על הפסק דין שלה, הבעל יושב בהרכב ואומר אשתי פסקה טוב. ועל זה כבר אי אפשר להראות יותר גבוה. אפילו שם, אצל חשבירוש, זה החוק שהוא יכול לדון כל אחד בעולם, דן יחיד, לחתוך, להרוג. חוץ מהקרובים אליו, לכן אומר הגרא, הוא צריך לקרוא לשבעה אנשים. והוא נתן להם את הרמז. אבל כאן קרה שוב צעד מפתיע. מפתיע מאוד. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים. מי זה ממוכן? הוא מספר 7 ברשימה. למעשה הוא צריך לשתוק עד שכולם יחוו את דעתם. קצת כבוד. שבעה דברים בחכם, שיפה בגולם, חכם לא מדבר לפי מי שגדול ממנו. מכאן שאידיוט קופט בראש. מי שיתרפט כל העסק, פתאום אחד, זה בכלל לא חשבו, לא גורם בכלל, מה העסק? אם כל אחד היה מביא את דעתו מהשישה, והשישה רצו לסגור את הנושא. מה הוא אמר? לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלך רק על כל השרים ועל כל העמי יושב וחיון המלך השבירוש, כי יצא דבר המלכה על כל האנשים לעבזות בעליהם בעיניהם ואומרם המלך החוש וראש אמר להביא את ושתי המלכה לפנה ולא בא היום הזה תאמר נסורות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך הוא חודם את זה עם הכסף. מה הוא עושה כאן? אתם יודעים מה הוא עושה? הוא עושה כאן תרגיל שהעורך הדין הכי גדול בעולם לא נופל לו בראש. הוא אמר למלך, תשמע, נכון, מתי שהמלך נוגע בדבר, הוא לא יכול לדון. אבל במקרה הזה, גם אנחנו נוגעים בדבר. ואם תחשוב טוב, במקום השבע האלה ניקח שבע אחרים, מכל המיליונים של העולם נמצא כמה אנשים
אובייקטיביים, לא בעלי העניין. טעית. כל הגברים בעולם עכשיו נגד ושתי. כל הגברים בעולם פגועי ושתי. הקימו הליגה להגנת זכויות הגבר. יש כזאת ליגה. כי בגלל ההתנהגות שלה, כל הבעלים עכשיו מבוזים, קופלים, נגמר השלטון. מאותו רגע שבשתי צפצפה עליך ברש גלי, אין לנו חיים בבית. זאת עכשיו המדיניות. כל אישה צפצפת על הגבר שלה, לבעל. אתה לא יודע מה קורה במדינה בכלל. זה הפשר של הנאום הבכייני. הרי מי שמה פשט במגילה הוא לא מבין. מה כאן סופר איזה נאום בכייני ארוך? הרי מה הוא רוצה? להרוג אותה. יגיד, אדון המלך, היא חייבת מיתת בדין, מורד במלכות, אני, כך אני. שישה אחרים יגידו מה שרוצים, יהיה שש נגד אחד, תזוקה. לא, הוא הופך את כל השישה לנוגעים בדבר. אם עכשיו השישה ירצו לדון אותה, הוא מוכן ילך לבגץ. כל השישה גם הם עכשיו אנטי-פמיניסטים כולם. אדם שהוא פגוע מזולת איננו רשאי להיות שופט שלו. כתוב בגמרא ובכל מקום בעולם להבדיל. האוהב והשונא פסולים לדון. לעדות כשרים אוהב ושונא. כי עדות זה נושא שניתן לחקר בחקירה שתי וערב, אמר אמת או לא. שיפוט זה דבר סובייקטיבי. מי שאוהב את השני מאוד או שונא אותו לא יכול להיות שופט שלו. אני עכשיו מודיע, כל הגברים שונאים את ושתי. נוזמי את אותו. אז טוב, אז מה יצא עכשיו? ואדם שכל העולם שונאים אותו, אף אחד לא אדון אותו, מצוין. איזה היטלר אחד, אף אחד לא אדון אותו. אין ברירה. אנחנו חייבים לעשות שינוי בתקנון. כלומר, עכשיו חייבים לעשות שינוי קונסטיטוציוני. אנחנו כאן, הקבינט המצומצם, מכנס את הפרלמנט ומשנים את החוק. מה יהיה כתוב בחוק? אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפקנה ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור. דתי זה ספר החוקים. אנחנו צריכים לשנות את החוקים של פרס ומדי. ולומר שבמידה וקורה מקרה ואדם מסוים כל העולם פסול מלדון אותו מסיבה X, למלך יש זכות לדון אותו, גם הוא בתוך הקטגוריה הזאת. שאם לא כן יצא שהרשע הכי גדול, אף אחד לא ידון אותו, נפסות. אנחנו עכשיו נעשה את תקנה. והיה וקרה מקרה. ואדם מסוים הוא אויב האנושות. אי לכך כולם שונאים אותו. המלך רשאי בכל אופן לדון אותו, למרות שהוא בתוך הנוגעים בדבר. כי זה המקרה שלפנינו. לא הייתה ברירה, עשו את זה. כלומר, אמן החזיר את התיק לאחשוורוש. והיטב הדבר בני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר מוכן. ואז המלך נדחק לפינה, הוא היה חייב לדון אותה למוות. כי אם הוא לא ידון אותה למוות, תהיה התקוממות, יראה מסו פנים. מסו פנים. אפליה של אשתו, לטובת אחרים. והמלכים, הם היו אנשים ישרים, ראיתם, ניסו למצוא אופנים, אבל לא יכול בעליל לבוא ולשים את החוק לצחוק. עכשיו אומר הגרא, בשביל מה כל הדרמה הזאת? למה זה חשוב? אז שימו לב טוב איך הקדוש הוא מתערב כאן בפרטי פרטי הפרטים.
פרטי פרטי פרטים, כשהתוצאה היא הפוכה מהצפי. הצפי היה שאותו הרכב עליון עליון, הקבינט המצומצם שישב על תקן של בית דין עליון, ייתן למלכה ושתי וייתן למלך גם כן נזיפה על התנהגות בשקרות, מצב לא הולם בעל תפקיד להיות שיקור, וייתן התראה לבשתי שיותר לא תסיק על הדברים, ואם את חולה תגידי שאת חולה, אחד תגיד שאת מצורעת, שולחת מכתב חסוי למלך שאת לא באה בגלל שאת מצורעת, רגישה טוב, זה לא היית צריכה להגיד לו שהוא אדם שפל, זהו, נסגור תיק. קרה בדיוק הפוך. למה? כי ככה בסובב הסיבות תהיה עד שבאותו יום ובאותה שעה בשני תרד. כן. עד היום, עד היום, אף אחד לא יכול להבין, אני אומר לכם את זה, איך הרגו את רבין. אף אחד. ולכן, כל כך הרבה שאלות כבר יצרו אצל דמיון פורה. קונספירציות, והשבק הרג אותו, וזה הרג אותו, מזל שלא הביאו חייזרים ממאדים גם. כי השאלות הן באמת קשות. אף אחד לא מבין. 17 איש היו צמודים אליו. לא מדבר על 2,000 שוטרים ו-5,000 סמויים, שכל הכיכר הייתה מלאה, אבל צמודים אליו. כל צנטימטר כוסה משתי שכבות בני אדם. כשכדור יגיע אליו, היה צריך להיות לפחות של מקלע כבד. שיכול לחדור כמה בני אדם להגיע עד אליו. מה? זה יצא כל מיני שבן אדם שמתפרנס מלמציא את הקונספירציות ולראות צילום רנטגן כזה, קיצור, ספרים שלמים. אבל מה האמת בדיוק? איך אומרים? הוא הרג את עצמו. איך הוא הגיע לשם של האחרת? זה דבר ברור. היה בן אדם אחד, מאבטח אחד, שתפקיד שלו היה להיות צמוד לגב של רבין, ככה. למור צמוד. מילימטר, הוא היה צריך לזוז כמו צל, צלחה. מתי שירדו אחרי הטקס במדרגות של העירייה? רבין הסתכל ימין, השמאלה, הוא לא ראה את אשתו. אז הוא חושב שהיא נשארה למעלה. והיא לא ראתה שהוא יורד, הוא צריך לסוע כבר. הוא אמר בדיוק לאותו מפתח, שירות לקרוא לאשתו. המפתח רץ למעלה לחפש את אשתו. ובתמונות רואים שאשתו היא 2 מטר ממנו. היו ביניהם שני אנשים, הוא לא ראה אותה. ממש הייתה על ידו, וכך הגיעו עד למטה כשהגב שלו חשוף, מה שאפשר את הרציחה שלו. הוא רואים אשתו כאן, הוא לא ראה אותה, רק מבטיח לקרוא אותה. זה נקרא הוא הרג את עצמו. זה דברים ברורים, זה לא קונספירציות, דברים פשט, על דרך הפשט. מה זה אומר? כשהקדוש ברוך הוא גוזר על בן אדם לרדת מהעולם, הוא יראה, נו? שטוף את עצמו עם 17 אנשים, עם 2,000 אנשי ביטחון, לא יעזור לו כלום. עד היום אף אחד לא פתר את החידה הזאת. היא מעכשיו. התחילו לדבר, ושוב, גורמים אינטרסנטים, שתיקו את זה. איך חיכו עד ששרון יקבל את האירוע הזה? שהוא שוכב שם כבר צמח הרבה זמן, הוא יודע כמה זמן. איך? זה לא היה אירוע ראשון.
וידוע ברפואה שאחרי אירוע הראשון 30% מקבלים אירוע שני. איך זה שלא היה איתו רופא בבית? מה אין תקציף? אתם יודעים רק עם כמה רכבים ראש ממשלה נוסע? אתם ראיתם פעם? שעובר בצומת ברמזור אדום? היה סך הכל שם איש פשוט, פרמדיק. טוב, הפרמדיק אמר, תשמע, המצב שלך חמור, אתה צריך לשרשר בית חולים. הוא לא רצה. הוא אמר, השרון לא הסכים. אמר, מה, מי נשמע בקולך, מי אתה בכלל? הוא מחכה לפרופסור. פרופסור יגיד לו, עושה. ייקח, עוד לא ראו כלום. זה אירוע מוח, זה לא כמו שבת לב שזה בבום. שבת לב זה בום. זה לוקח זמן, אז חכים. מגיע פרופסור. הפרמדיק אומר לו, תשמע, כבר עבר הרבה זמן. בוא נזמין הליקופטר. היה הליקופטר מוכן, לראש ממשלה יש הליקופטר. אמר פרופסור, היה זמן. אמר לו הפרמדיק, בוא ניסע לכאן, קרוב לוולפסון, בבאר שבע, יש רופא, סורוקה. פרופסור אומר, בוא, בית חולים יותר טוב זה גרם, ניסע לשם. מה היה אילו, אף אחד לא יודע ואי אפשר לשאול, אבל גם לפי כל הכללים, הטיעון השולט היום הוא, אם הוא היה מגיע בזמן, מיד כשהפרמדיק אמר, היה סיכוי טוב, טוב מאוד שיתושש. כלומר שוב, הוא הרג את עצמו. הוא אמר לא רוצה לנסוע. הפרופסור ששמח אמר לא צריך לנסוע. זה מה שאנחנו צריכים להתבונן רבותיי. אנחנו חושבים, איש עני חולה כי אין לו כסף להרבה תרופות. אם היה לו כסף, הוא היה בריא. איש עני מת בניתוח כי לא היה לו כסף לרופא פרטי. אם היה לו כסף לרופא גדול, היה בריא. הכל אשמים כולם. המצב הכלכלי, המצב הזה, המצב הוא, הנה. אז בואו אנחנו נסתכל. אנחנו חושבים פלוני, זקן, נרצח על ידי מישהו בבית, כי הוא עני וחלש וזקן, בית שעולם תחתון נרג אותו. אבל אם היה לו כסף למאבטח, כמו לעשירים, שעשירים אחרי מגורילות, לחי. אני אלך תראה, רבי נלך עם שומרים. מגיע הזמן, אין מידי מציל. בפרשת עשינו כתוב, אני אמית וחיה. מחתתי ואני ארפה, אין מידי מציל. שבורא יתברך גוזר, אז זהו זה. לסיקונדה. השנייה. אם הבורא יתברך גזר מראש השנה, שביום זה וזה, בשעה זאת וזאת, ראש הממשלה יקבל אירוע מוחי, ולא יוכל לצאת ממנו, צריך לשקף צמח, זה יקרה. נהיה הקדוש ברוך הוא. הוא. זה מה שצריך להסתכל. אם הקדוש ברוך הוא גזר שבאותו יום, באותה שעה, ושתי, תמות, היא תמות. מה שינסה לצאת את החשברוש מהפלונטר לא יצליח. שום חישובים. אבל אבלים. מה שאמר הרמב"ן. החריצות שב והגזירה אמת. לגבי מכירת יוסף, מי שזוכר. זה מה שצריך להסתכל. זה על פניו באסתר, אבל האסתר הוא דק כמו וילון מלמלה. תזיז רק את הוילון, אתה רואה את האום.